היי, קוראים לי יוני ונסיה מירושלים, כוכב יעקב. עובד בחנות טלפונים בצהריים, מנהל חנות טלפונים. עובד עם רובי כבר שנה, שנתיים. סיימנו אלבום, ברוך השם. תהליך ההפקה היה מהמם, היה כיף מאוד לעבוד עם רומן. בחור מוכשר מאוד, ממש היה תמיד שמח היה לבוא לפה לאולפנים. ממה שהיה עד עכשיו, הרמה המקצועית מאוד, מאוד גבוהה פה. ממש עבודה מאוד טובה, מאוד, מאוד כיף פה, מאוד כיף. רמה מאוד מאוד מקצועית. גיליתי עולם חדש פה. היה כיף, ברוך השם.